מורידים אותה דרגה. כן. אז למה היא סימן? איפה לא? זוג את זה עשית. וכי יום הוא חכיך או אימוך ונמכה לא אוכלו יסעו את בעבוד עשית. מה הוא צריך להגיד? כסוחיך. כסוחיר, כסוישו ויהיה אימוך. כן? עד שנה עשיו יבל יעבודים. לא הבנתי, ואם הוא לפני, זה לא בשמית הוא יוצא? שש שנים רק? למה רק עד היו יבל? למה אתה לא לומד רשי? נו. אומר רשי. אם פגע בו יובל לפני שש, אז היו... אמרת לך, אתה... מה זה שהוא מחר... יש לו שתי יציאות. יש לו יציאה של שש, בשש או בשביל? שש או בשביל? שש שנים יעבור. אה, עובד שש ובשביל. אם הוא מגיע באמצע, אז מה? אחרי שנתיים. מה, מה הוא הגיע באמצע? אם הילד הגיע אחרי שנתיים, שהוא מחר את עצמו. של מה? שהוא מחר את עצמו. כן? אז הוא... אבל עוד מי יודע, כמו שלמדנו... הוא לא טמבל, הוא יודע שיש יוי, הוא מביא קנות יותר בזול. כן, כן. הוא לא טמבל, גם זה שקנה אותו, הוא מבין שיש לו עוד שנתיים הוא צריך לצאת, אז גם משלם פחות. לא, אז הוא לא יגנוב. הלאה. ויוצא מאימוך ביובל, הוא ובו נובעים עוד. רגע, גם הבנים שלו עבדים? או, אומר רשס קשה, אומר רשי, מה פשט הוא בו נובעים עוד? אומר רב שימן, אם הוא נמכר בו נוב ממוכון, אלו מכאן שרבו חי במזוינס בו נוב. העוד חיה במזוינס בו נוב גם. אבל הם לא עבדיו למה איך? חס וחלילה. אבל יוצא מאימוך, מה זה יוצא מאימוך? נו, שהוא מפסיק לתת למוח. לא, לא, יוצא מאימוך שהוא יוצא, וגם הוא בו נובעים בוי. אז רב שימן שואל את השאלה. אז יכול להיות שהבנים חיים על חשבונה, אבל הם לא עבדים שלו. זה מה שראה שאומר. הם נותנים לו חדר, נותנים לו חדר לילדים. לא, יכול להיות הם בבית של הרב. הבנתי. אבל תן להם כסף, לא צריכים בבית שלך. שם בבית שלהם, תן להם כסף. תביא להם אוכל. לחיות ואיפה לעשות את הראש. כן, כן. בניאל. שגלנצ'י גלנצ'י ולאחוז עשה וויסוב, אל כובד הוויסוב, ואין לזלזל. בסדר? כי עבוד היין, אשר הוציא איזי וויסוב מארץ מצרים, אנחנו עבודים לקודש ברוך הוא. לא ימוכו ממקרס עובד. מה זה? אומר רשי, לא אל תעמיד אותו על האבן, כאן יש שם בסטה, כולם עומדים שם, אתה רוצה עבד? אתה רוצה עבד? עבוד, בעבוד, בעבוד. בעבוד, בעבוד. עבוד עברי. מי שמאבק של הפשטיין? תבזה אותו, אל תבזה אותו. הבכת למכרז, דפת העבד, בוא הנה. מי רוצה שפונג'ה היום? 20 שקל לשעה, יש לי כאן עבד. אולי... עבד, עבד, לא שפונג'ה, לא יודע, עבד, עבד, עבד. לא, יש לי כאן עבד של שפונג'ה, העבד שלי שפונג'ה, מי רוצה שפונג'ה היום? 20 שקל, העבד שלי. לא הסיר דבוי בפורך, כן, מה זה? זה לא פשוט להעסיק עבד דיברי. הגמור אומרת, הכהן עבד דיברי לעצמו, כהן עוד לעצמו. כך אומרת הגמור. הוא צריך לתת לו את המקרים שלו, את הכל. תקר, הכל, הכל, כהן עוד לעצמו. זאת אומרת, אם הוא, נגיד, יש אוש יושן על מיטה ששווה, אני לא יודע, שם תוזנדה. מיטה נוחה מאוד, ויש מיטה סוכנות. ולא, תן לו את זה ואתה תיקח את זה. את המיטה צריכנו. אני צריך לתת את המיטה הזאת. היום יש מיטות שעולה 20,000 שקל למיטה. תיתן העבד, כן, כן. אם יש לך קרית אחד, אתה צריך לתת לו ולא לך. אתה תשע בלי קרית. בלי קרית. זה לא להאמין. להאמין. יש לתת רחמה על העבד. כי הוא במצב של השפלה, הוא במצב של השפלה. אתה רצה להרחם עליו שלא... הוא לא אוהב כמו בזמן תגוי, זה היית. בדיוק. כי לי עבוד עם הם, עבודים לעבוד. הלאה ועבודו. בסוף דבוי בפורך, אומר רשי, אתה לא רוצה שישב ריק. תסחוב כאן את השכנות לצד השני. תביא את זה מצד השני. בגוד, מגוס, מה? בגוד, והיית, עושה שמר, אתה לא צריך, אז אל תגיד לו, הוא רואה שהוא יושב סתם. מה אתה סתם מתבטא? תסובב את השכנות מהצד הזה לצד הזה ספם. מה, אתה משוגע? אם אתה לא צריך, אז לא. הלאה. יוריסו מלכך. השם יודע אם זה לצורך יכולו. השם יודע. ועבדו חובה, או, אם תאמר, אם כן, במי אשתמש? או. או, אז אתה אומרת לך, אני נותן לך. מהם, מהגוי מאשר צבי שיחם, הם תגנה בדומו. שואל רשי. מהם, שאותם תבידו בפרח. לא, אבל רשי שאלה. הרי זרתם אלו יצחי כל נשומו? רקטורי. או, זאת שואל רשי, הנה רשי אומר את זה. בעבדי איני מוי, של בורמס אינו שעזרת אלו יצחי כל נשומו. אז מה התורה אומרת? מאיפה? וגם מבני התנשוב עם הגוי ממוחם. מהם תקנו ממשפחתו מאשר עמוכם, אשר הולידו בארצכם. זה החצי גויים האלה שקיבלו לו לעבוד דוד אזורי. אומר רשי, אומר רשי, כן. ולא יש בתוך גבול ארצכם, מסביב, מחוץ לארץ. השכנים שלכם. מסביב. כן. והסתכלתם ראיתם. רגע, וגם מבני התושבים, דלקת, לא? וגם מבני התושבים, הגורם עמוכם, מהם תקנו ממשפחתו. כן? כן. בוא, זה איזו דרשם, מה זה? שאם הגיע חוץ לארץ,
ליסו נושים בארצכם, ויולדו להם הבן אוי לכך הרעב, ואינו בכלל לזכאי כל נשום. אם למשל, הגוי יקום מפון אמריקה. הוא נתחז גם את הווייבל בסובן אין ארץ ישראל. יבוס את הקין, היבוסי, זה המקאנר. זה המקאנר, מעדת המותר לקנות, אם היה יבוסי, היה לו שיחה כל נשומו. אבל גם שאמריקאים, מותר לך לקנות אותו. הלאה. והתנחלתם או יסומו, לבניכם אחריכם, הוא לא יוצא אף פעם. לא רשס, אחוזו, לא אוילום, בהם תעבודו, זה מצווה ספק. מוסי, אתה לא חייב. המצווה. בוז מוס? הבינו, אם הם מפקב, כן, מפקב. יופ, האנדר, אבל עברת יש לו איזבת. כסף הכי נכבאים לו, אבל עברת יש לו איזבת. לא, זאת לדעות שהמיצב נסחלת. עבוד עמיד, עבור, עבור. נהיה, זה פשטה, וסחלת רואה שזה נהיה למיצב. לא, סיפור ביתר. חפש זכווה. מתור משמשה חזיים. משמשה חזיים, עבד, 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 בעסל. נה, מיצר הגדור, אז אתה תפסי בגן פזן זום. יו, הוא גן ביתר, הוא גן ביתר. עוד, כן ספקים פרגוי. פרגוי תור נשווקים. וואלה, אתם לא עושים משמקיים להם למיצבס. דוי סייב את נני מוכר במיצבס ואישו. אתם מזוקים. טוב, הגוי תורון, לא פעים. הוא זה ארלם הבלי מדי. עוד הבאים, כסוקים, יו, אני לא אדם שהוא בוכר במיצבס. לא זאת אפשר שהסנחלתם, הבלי באים. לא, זה משחק בסטוי בן העשר, לא ידעים בן תעבוי. ובאיתם? ובאחריך, יו. ובאחריך, בני ישראל, איש באוכים, לא יסיר דבר בפורך. למה איסה, אני לא יכול לקחת את זה עובד ולהגיד לו תעבוד קשה. אז זאת נוחמון, זאת נוחמון, איבא זה פוסיק. נוחמון, לא יסוד לבד בפורט.